למעלה משבעה חודשים של לוחמי מערך ההגנה האווירית מצויים בקרב הגנה רב זירתי, מאתגר וחסר תקדים בהיקפו. למערך ההגנה האווירית הישגים רבים, חלקם היסטוריים, פורצי דרך בקומה עולמית. ישראל היא מהמדינות הבודדות בעולם, המחזיקות במערכי הגנה אווירית כל כך משוכללים ורבים, אותם מפעילים אנשים כל כך איכותיים. אנשי המערך, אני גאה בכל אחד ואחת מכם, בסדיר, בקבע ובמילואים. על הנתינה, על המקצועיות, על ההתמדה, על ההגנה. בצד הגנת הברזל, אנו פועלים התקפית ושוללים יכולות חיזבאללה, כתף לכתף עם פיקוד הצפון. יחד נדע גם להרחיב ולהעצים את ההתקפה, ואם נידרש. זאת תהיה התקפה בעלת היקפי אש אדירים, התקפה שתסיר איומים ותאפשר את שינוי המציאות הביטחונית בצפון. התאמנו לכך, החי לרוך לכך.